דני שמה את הדרכון על הסורק. אני אניח את תמונת הדרכון על הסורק. זהו, התחלנו את הטיול. את לא מדברת לזה? למה? זה לא קולט... בטח שזה, כן. אבל עוד אין לי מה להגיד. למה? תגידי, הנה עברנו ביקורת דרכונים. הנה, תגידי את. עברנו ביקורת דרכונים, עד ש-20 פעם אמר לי שיש לי תקלה בדרכון. אבל רגע, יש דבר שלפני זה. מה? אנחנו, בגלל שאנחנו בביזנס, א', לקחנו את תמנה איתנו. זה לא יפה. ודבר שני, מה, את רוצה להגיד שאני סרח עודף? לא, חס וחלילה. ועברנו מהר. נכון. כל בלי תורים. בזכותו של מוישלה בהתחלה. לא, אבל כאן לא בזכותו. אבל כאן לא בזכותו של מוישלה. יפה מאוד, ניפגש ב... ניפגש בשביעיות. Thank you.